היום אנחנו מדברים על נושא שמאוד מעניין, וזה נמצא במקום של השקט עם החרדה, כן? יש גם חרדה וגם שקט. ואני קראתי להרצאה היום, השקט שבתוך החרדה, כדי שנוכל ככה יותר לקבל ולהבין איך הדברים עובדים לנו. אנחנו נסתכל יותר מהמקום הרחב יותר של הדברים, נוכל לקחת נשימה כדי שנוכל לקבל את הנושא הזה פנימה. ניקח נשימה ונרגיש את הגוף, את החוויה של הגוף, ונשים לב שאנחנו מרגישים את הזרימה, מרגישים את האנרגיה הפנימית של הגוף. ואני מעלה את הנקודה הזאת, ואנחנו ממש רואים את זה עכשיו, בהרגשה, בחוויה, אנחנו מרגישים את הגוף. ומתוך כל המחקר שלי אני גיליתי שהגוף שלנו כל הזמן עובד על ויברציות, כן? הוא כל הזמן זז, ואנחנו כמעט ולא רואים אותו, את הגוף שלנו. וכדי שאנחנו נוכל ככה לקבל אינדיקציות על מה קורה לנו בגוף, ואיך הגוף הזה בנוי, אנחנו נוכל להתחבר ככה להרגשות ולזהות דברים דרך הרגשות שלנו, כן? עוברים לנו כל מיני סוגים של רגשות, כל מיני גירויים, אנחנו מובלים כל הזמן על ידי כל מיני גירויים, הגוף שלנו מגיב כל הזמן לגירויים, לדברים, ולפי זה הוא זז. אבל אנחנו מרגישים את זה מאוד מאוד ברגש, בהרגשה, ברגשות שלנו, ודרך זה אנחנו מקבלים אינדיקציות בכלל על מה קורה. ואנחנו נסתכל עכשיו על המקום הזה, על איך בכלל, מאיפה מגיע גירוי בכלל של הדבר הזה שנקרא חרדה, כן? אז אנחנו עכשיו פותחים את המקום הזה של להסתכל בכלל על הגוף שלנו, כן? איך הגוף שלנו בנוי, ונתחיל לפרק את זה, לחלק את זה לחלקים, כדי שנוכל לקבל פרספקטיבה הרבה יותר רחבה מהמקום הזה, ולדעת מה בעצם הדברים שגורמים לגוף שלנו לקבל, לשנות רגשות והשתנויות בגוף. וגם עכשיו אנחנו מדברים על הרגשות עצמם של החרדה, בסדר? אז בואו נסתכל קודם כל, יש לנו את הגוף, ובגוף הזה יש חלקים, אוקיי? ובמבנה שלו יש חלק מאוד ראשוני, שהוא יושב על המקום הראשוני, המגן, איזה מין מערכת הגנה כזאת, שיושבת בתוך המבנה של הגוף שלנו, והמערכת הזאת נועדה כדי להגיב לכל מיני אירועים שקורים לנו, אוקיי? אם קורה פשוט איזשהו משהו פתאומי, אז הגוף מגיב לדבר הזה, והוא מגיב בכל מיני צורות, כן? יש לו תגובה של חרדה עכשיו, כן? למה? כי נוצר איזה משהו פתאומי, שהגוף קיבל איזשהו זעזוע, או איזשהו משהו, ומאוד פתאומי, מאוד ראשוני, כן? בלתי צפוי בנקודה הזאת, ואז הוא צריך להגיב. והדבר הראשון שהוא עשה, הוא התכווץ, הוא נעצר, והוא עבר בו איזשהו גל מאוד מאוד ראשוני של משהו שעצר אותו, אוקיי? בשלב הראשון הגוף נעצר, אוקיי? אבל זה הדבר שבאמת מובנה בגוף, והוא מופעל רק בנקודות פתאומיות, בסדר? זה במבנה של הגוף. אבל נשים לב שהגוף שלנו כל הזמן באיזשהו מקום, יש לו איזושהי הרגשה, איזשהו משהו של שינוי, של השתנות, שמושלך מהמקום הזה, כן? שיש לו איזושהי הרגשה כזאת. עכשיו, אנחנו מדברים על חרדה, שזה משהו מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד התקבצותי, אבל יש לזה איזשהו מנעד, הייתי אומר, איזשהו מרחב, כן, של התחושה הזאת. יש כל מיני רמות של התחושה הזאת, ואנחנו נבדוק את זה בהמשך ההתכוונות שלנו, ולהסתכל, ולראות, ולבדוק את המקום הזה. כי מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו בודקים. תוך כדי שאנחנו מסתכלים ומרגישים, אנחנו מתחילים לזהות. אז קודם כל, ההרגשה הזאת מגיעה במבנה של הגוף, מההגנה הראשונית של הגוף, כדי לשמור עליו באיזשהו מקום ראשוני, מאוד מאוד בסיסי, כן? ואז נוצרת איזשהו חרדה. אם אתם שמעתם על המושג הזה, נפגע חרדה,
מה זה נפגע חרדה? זה ברגע שהוא חוטף משהו, או שהוא מקבל משהו, כן, פתאומי, בלתי צפוי, הגוף מגיב אליו בפתאומיות. יכול להיות שאם הוא היה מצפה לזה, החרדה שלו הייתה נמוכה יותר, או שהוא היה מקבל את זה ממקום של הבנה, של ידע אחר, בהתגוננות אחרת, או בהגנה אחרת, או בפעולה אחרת, כן? ואת כל זה אנחנו עכשיו מתחילים לפתוח מהמקום של הידיעה שלנו. נשים לב שהחרדה מופעלת ממקום של חוסר ידע, של קודם כל הגנה. שימו לב, וזה בדיוק העניין הראשוני, זה כמו שאנחנו עומדים לחצות כביש, ובדיוק עוברת מכונית. הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו נרתעים ואנחנו הולכים אחורה. זה התגובה הראשונה של הגוף, כדי להסדיר לכם את המקום הזה של הראשוניות, של ההגנה הראשונה, אוקיי? אחר כך אנחנו מתחילים להבין, או לנסות להבין מה קרה בכלל. אוקיי, אז זה מערכת אחת, ובואו נסתכל מאיזה עוד נקודות, מאיזה עוד גירויים מגיעה החרדה. ובואו נסתכל עכשיו שיש גירוי של חרדה שמגיע מהמחשבה. ונסתכל רגע על הנקודה הזאת של המחשבה, מה זה המחשבה בכלל, המבנה עצמו, והגירויים שמייצרים את החרדות בפנים, אוקיי? אז נוכל להסתכל שהחרדה מביאה פרספקטיבה או הסתכלות, פרספקטיבה זה משהו רחב, ואנחנו נסתכל משהו הסתכלותי מאוד מאוד מצומצם, כן? על תהליכי היצירה, על היצירה עצמה, על החומר עצמו. יש משהו מאוד מאוד מתגונן בנקודה הזאת, מתוך מקום שוב של חוסר ידע, של חוסר מידע, על התנהלות החומר, על הרכבת החומר, על ההשתנות שלו, על כל הדרך של תהליכי היצירה, אוקיי? ואז נוצר גירוי. נשים לב שנוצר איזשהו גירוי של איזושהי הרגשה מאוד מאוד ספציפית, של משהו מאוד מאוד מוגבל. ושוב, אנחנו לא שופטים כלום, אנחנו פשוט מסתכלים על התהליך עצמו, של מה שקורה. וחשוב שנדע את זה, נרגיש את זה, כדי שהדברים ישתנו, אוקיי? נוכל לטפל בחרדה, נוכל לראות את החלקים שעוצרים את הדבר הזה, כן? ונשים לב שההסתכלות המחשבתית היא רק איך החומר מוחזק, ואיך החומר עלול להתפרק. עכשיו, ההסתכלות של הדבר הזה הוא רק על החומר מול החומר, כן? על האפשרות שלו להתפרק. היא לא מסתכלת על כל הספקטרום של היכולת ליצור חומר, כן? או להרחיב אותו. היא נמצאת במקום הזה. עכשיו, הרפלקס הזה מגיע בדיוק מתוך המקום הזה של המערכת הראשונית, ותשימו לב, המחשבה אימצה את המערכת הזאת כדי להפעיל את מערכת החרדה, אוקיי? את הסימפטום הזה, את הרגשות האלה של החרדה. ובאמת קורה משהו פיזי מאוד מאוד בגוף, כן? אבל תשימו לב שהחרדה לא מגיעה במכה אחת, כן? לא פתאום בן אדם קם ופתאום יש לו חרדה מהמקום של המחשבה. יש לזה איזשהו סדר, איזשהו תהליך של הדבר הזה, כן? יש התחלה של חשש, של משהו מרגיש לא נעים, לא בסדר, אוקיי? בחשש, ומתוך החשש הזה מגיע איזושהי הרגשה של דאגה, וזה כבר אנרגיה שהיא אחרת לגמרי. תשימו לב, יש חשש ויש דאגה. הדאגה מייצרת משהו הרבה יותר דחוס, ושימו לב שכל פעם שקורה משהו כזה, יש הרגשה שמתגברת בגוף, ומהדאגה זה נפתח לעוד דבר שנקרא פחד. ושימו לב שבפחד יש כבר אנרגיה יותר דחוסה. אנחנו מסתכלים על הדחיסות כי אנחנו עובדים מול הגוף, ופתחנו בזה שהגוף שלנו עובד כל הזמן על ויברציות ועל תנועה, ומה שקורה פה, יש איזושהי הגבלה בתנועה עצמה, ואז מרגישים, ההרגשה בגוף היא חוסר ביטחון, כן? ויש לזה שלבים של יצירה של חוסר ביטחון בנקודה הזאת. ואנחנו יכולים לשים לב שמהפחד, הפחד כבר מתהווה. שימו לב שבפחד יש עוד איזשהו קשר למשהו שקורה קצת בתוך הגוף עצמו, ואנחנו נרחיב את זה תכף על המבנה של הגוף, כן?
יש עדיין מקום שאני עדיין בפנים, אני מפחד, אבל יש איזשהו מעבר פנימי של איזושהי הרגשה, של איזושהי תחושה, של נוכחות של הגוף עצמו, כן? ומתוך הדבר הזה של הפחד, וההרגשה והאנרגיה הזאת של הפחד, מתפתח דבר שנקרא חרדה, אוקיי? חרדה זה כבר אלמנט הרבה יותר דחוס, וזה משהו שהוא הרבה יותר מנותק מהגוף. תשימו לב שקורה פה משהו, כן? מאוד מאוד מדברים על זה כהרגשה, כן? זו הרגשה מוזרה. למה הרגשה מוזרה? כי אני כבר לא במקום הטבעי שלי, אוקיי? שימו לב שהגוף יש לו איזושהי טבעיות משלו, איזושהי זרימה. תשימו לב שהתחלנו היום את הפגישה ואת המסר הזה מהמקום של הנשימה הראשונה. וברגע שנשמתם, הרגשתם את הזרימה עצמה. וברגע שיש חרדה, כבר לא מרגישים כמעט את הזרימה הזאת, אוקיי? הדבר הזה מתגבר, ותשימו לב שיש תחושות מאוד מאוד מקובצות בתוך ההרגשה הזאת של החרדה. זה מקום של אובדן שליטה, זה מקום של חוסר ביטחון לחלוטין, כן? אני כבר לא בטוח בכלום, במה שאני עושה. כל החלק של מה שקיים באמת בפנים, הוא לא מופיע באותו רגע, כן? אז שימו לב, אבל זו תחושה, זו חוויה מאוד מאוד ברורה שעוברת בתוך הגוף, כן? נשים לב, אנחנו כל הזמן מרגישים, אנחנו כמעט לא רואים כלום, אבל אנחנו מרגישים, וההרגשה הזאת כל הזמן מייצרת לנו ויברציות שונות בתוך הגוף שלנו, וזה מאוד חשוב לנו לדעת את הנקודה הזאת, כי ברגע שאנחנו מקבלים יותר ויותר ידע ויותר מידע, אנחנו יותר מאזנים את הגוף שלנו, אנחנו פחות סדוקים, כן? עכשיו, במה אנחנו סדוקים? במבנה ובסטרימינג, בזרימה המקורית של הגוף שלנו, כן? בואו נשים לב לנקודה הזאת. וזו הסתכלות שיש שם רק משהו אחד. תשימו לב שלמחשבה אין פה אינפורמציה, כן? אין לה אינפורמציה והיא עסוקה רק בדבר אחד, ולכן היא ממשיכה אותו כל הזמן, את הנקודה הזאת, אוקיי? שימו לב שכל פעם שיש איזושהי הרגשה של חיבור לגוף, החלק של החרדה יורד קצת, כן? אנחנו נסתכל על זה במבנה בכלל של הגוף עצמו, אנחנו נבדוק איך החלק הזה עובד ואיך החלק הזה משפיע פנימה, כן? אבל חשוב לנו לדעת ולהסתכל על האלמנטים שחסרים בתוך המבנה של המחשבה ומייצרים את החרדה הזאת. בוא נשים לב שיש שם חלקים שנמצאים במערכת היצירה, כן, בזרימה הנמשכת במערכת היצירה, והם לא נמצאים בתוך המחשבה, כן? בוא נשים לב לנקודה הזאת. אין שם כוונה, אין שם אמונה, ואין שם תודעה, אין שם ידיעה מאוד ברורה. הכל עובד על משהו אחד, ואם אני ארחיב את הנקודה הזאת ונבנוק את המקום הזה, שבכל דבר יש תודעה, יש ידע, גם בחומר, גם בדומם, יש ידע, יש תודעה שזזה בפנים. אוקיי? אפילו בחלקים דוממים אתם יכולים לראות שיש איזושהי תנועה פנימית, כי אם לא הייתה את התנועה הזאת, אז שום דבר, הדבר הזה לא היה קיים, כן? אבל בואו נשים לב על הדברים שחסרים כרגע במערכת המחשבה, בהסתכלות המחשבתית על הדבר הזה, כן? מה הדבר שגורם לזה לפתח את הרגש הזה, את הרגישות הזאת? כי אנחנו מדברים על רגש מאוד מאוד דחוס, על משהו שהוא הרגשה של איבדון, של חוסר, של כלום, אוקיי? וזה החלק של הגירוי שמייצר את הגירוי של החרדה, כן? זה החלק שמניע את הגוף, או גורם לגוף, כי הוא פחות מונע באותו רגע, גורם לגוף לייצר את ההתכווצות הזאת, אוקיי? עכשיו, נשים לב לנקודה הזאת, כי יש לנו יכולת להסתכל פנימה, אוקיי? ואני אפרק את זה בחלק של איך מבנה הגוף שלנו עובד. אוקיי, נסתכל עכשיו על הגוף, ובמקביל גם נסתכל על כל המבנה של הגוף, אוקיי?
אז בואו נסתכל מה יש לנו בגוף בכלל, איך אנחנו עובדים. יש לנו גוף שהוא חומר, ובגוף הזה יש מוח ויש מחשבה כמבנה, בסדר? ובפנים אנחנו יכולים להרגיש את את ההשראה, כן? את ההרגשה הפנימית, וזאת התודעה. ובואו נשים לב שהתודעה היא המקור של הכל. אנחנו התחלנו להרגיש את זה, ובשביל זה גם פתחנו את ההרצאה היום בהרגשה הזאת של הנשימה הראשונה. ושימו לב, אנחנו נשמנו בעיניים פתוחות, והרגשנו נשימה ספונטנית, והרגשנו את שדה האנרגיה בגוף. שימו לב, אין לזה צורה, וחשוב מאוד גם להרגיש את הנקודה הזאת, כן? ואני אומר שמתוך המחקרים שלי, אני יודע שהחלק הזה עובד באופן הרבה יותר פתוח, הרבה יותר רחב. אם נסתכל עכשיו על פעולות הגוף, כן? וזה בירור שפתחתי במחקר שלי ושאלתי רופאים, כמה פעולות יש בגוף שלנו, כמה פעולות קורות בדקה. אז הם אמרו, תשמעו, את הדבר הזה אני לא יכול לתאר, יש שם עשרות אלפי פעולות, זה הערכה שלי, כן? אבל אנחנו כבר לא רואים את זה בפעולה, אנחנו רואים את זה בזרימה, כן? אנחנו כבר לא רואים את הפעולה, לא יכולים להרגיש רק את הפעולה עצמה, אנחנו מרגישים זרימה. ותשימו לב, אני מחזיר אתכם שוב, כי הכוונה פה זה שתוכלו גם להסתכל על החלק הזה ברחב, ולטפל בנקודה הזאת שמאוד מאוד מקבצת, שזה הנקודה של הרגש החרדתי. שימו לב שהזרימה הראשונה היא זרימה מאוד פשוטה, כן? ויש שם כלילות ויש שם יכולת. שימו לב שמתרחשים הרבה מאוד פעולות בתוך הגוף שלנו, ומתוך הפעולות האלה, כן, אנחנו בודקים ככה את הנקודה הזאת, מתוך מבנה הגוף בכלל, כן? שיש את התודעה שהיא בעצם, יש בה את כל מערכת הידע שלנו, יש את כל מה שאנחנו צריכים ליצירה, לחיים שלנו בכלל, וזה כל פעם מופיע באופן אחר, דרך ויברציה, ככה אנחנו מזהים את זה, דרך רגש מסוים. אבל תשימו לב שאתם מרגישים את האנרגיה הזאת שזורמת בפנים, זה אנרגיה מאוד כלילה, מאוד פשוטה ומאוד פרודוקטיבית. שימו לב שבנשימה הזאת, והייתה נשימה אחת, שימו לב שבנשימה הזאת הרגשתם מרווח, הרגשתם את היכולת של הגוף להתרווח, כן? ואם אנחנו מסתכלים על המחשבה, היא מסתכלת רק על הצמצום, כן? היא מסתכלת על כל מערכת החומר, היצירה שלנו, יש התרחבות ויש קיבוץ, בסדר? יש כזה, אוקיי? עכשיו, המערכת הפנימית שלנו יודעת לעשות את זה, אוקיי? היא יודעת להגביל ולסדר את הדברים, איפה הגבולות של הגוף, כמה אני יכול, כן? אם אני עכשיו עייף, אז אני נח, אם אני עכשיו רוצה לאכול, אני אוכל. כל הצרכים הכי קיימים, מעבר לכל הצרכים שקורים עכשיו ברגעים האלה, ואנחנו לא מרגישים, אוקיי? זה התודעה, זה מערכת ידע שמניעה את הגוף הזה, אוקיי? עכשיו, בואו נשים לב שהחלק הזה עובד על זמן אחר, על התנהלות אחרת בכלל, מאשר המחשבה בכלל, כן? נשים לב, היא מסתכלת עכשיו רק על משהו אחד, על הפירוק ועל הפחד מפירוק, כן? אבל האנרגיה הזאת של הפירוק כל הזמן קיימת שם, ככה עולה מחשבה. ונשים לב גם, כן? התנאים האלה וההחזקה הזאת של המחשבה, איך המחשבה מנסה לנהל את הגוף עצמו, את הספקטרום עצמו של הנשימה, של הזרימה, כן? היא כל הזמן מנסה להגדיר, כן? האם אפשר להגדיר את הזרימה הזאת בגוף? בואו נבדוק את זה. וחשוב שכל מה שאני אומר, תבדקו, תרגישו, כן? ממקום של בדיקה, של מחקר, ותחקרו את הנקודה הזאת. אני מעביר לכם דברים שקורים עכשיו בזרימה של הגוף, כן? איך הוא עובד. עכשיו, יש איזו נקודה שהמחשבה מתכחשת לזרימה הזאת. אנחנו מסתכלים על זה באופן מאוד מאוד פתוח. היא מתכחשת לזרימה של התודעה הפנימית. וכל פעם שיש את הזרימה הזאת, יש איזה פחד, אוקיי? כי המחשבה לא יכולה לקבל את כל הפרספקטיבה הזאת.
בגלל כל מיני סיבות שהמחשבה היא יותר מוגבלת, היא מרוכזת רק במשהו אחד שקשור לפירוק, אוקיי? ונשים לב שהיא עובדת במקום הישרדותי, ואני מחזיר אתכם למערכת הראשונית, כן? איך הגוף בנוי? הוא בנוי ממערכת ראשונית, אבל היא אמורה להגיב בסיטואציות מסוימות, במשהו שהוא מאוד מאוד ברור בסיכון שלו לחיים, כן? המחשבה מפעילה את המערכת הזאת בכל מיני סיטואציות שהן לא באמת מסכנות, כן? והן אפילו לא קרובות בלסכן, אלא הפרשנות שלה וההסתכלות שלה על החומר עצמו, שהוא רק חומר, מייצר את הפחד הזה, אוקיי? חשוב לנו לדעת את זה, שזה ההסתכלות של המחשבה. ונשים לב עכשיו שכל הרגישויות האלה, כן? אנחנו צריכים גם להסתכל על זה, על הרגישויות, על הדברים שהמחשבה גם מעלה, כן? חשוב מאוד לא להתעלם מזה, כן? מהנקודה הזאת שיש עכשיו פחד, יש עכשיו חרדה, יש עכשיו התכווצות, יש עכשיו איזשהו משהו מאוד מאוד שמפריע ליכולת הטבעית, אוקיי? וזה באמת המקום הזה של העיבוד שליטה, כן? אבל בואו נשים לב בנקודה הזאת מה המחשבה עושה תוך כדי, וזו נקודה שנסתכל עליה באופן פתוח, בלי לשפוט אותה. מתוך הפחד שלה על החומר, והנקודה הזאת של הפחד היא מייצרת התכווצויות, אוקיי? היא אמורה לשמור על משהו, נכון? היא מייצרת התכווצויות והיא מפריעה לזרימה הטבעית של הגוף, אוקיי? שימו לב שבחרדה יש התכווצות, בפחד יש התכווצות, בדאגה יש התכווצות. בואו נסתכל על כל הספקטרום הזה שהמחשבה עובדת בו. שימו לב, כי יש פה מקום שהיא לא עובדת על מרווח, היא לא עובדת על המרווח הפנימי, כן? והנקודה הזאת היא הכי חשובה, כי אתם רוצים להסתכל על כל הספקטרום של היכולת שלנו ליצור, לעשות, לחוות, כן? אבל לא נסתכל על הנקודה הזאת, שיש פה מניעה מפשוט לחיות. שימו לב. ובואו נסתכל על הנקודה הזאת, שכל פעם שהיא עושה את זה, והיא מונעת מהזרימה, זה לא רק שהזרימה נעצרת, גם משהו בגוף מתעוות. שימו לב שבחרדה יש עיוותים, יש רגשות שמייצרים קיבוצים פנימיים, ויש פחד מההתכווצות עצמה ומהתנועה עצמה. ברמה הביולוגית הדברים פחות זורמים, כן? אפשר לראות, אני יכול להעלות לכם כל מיני סימפטומים שקורים לאנשים שהם בחרדה. יש להם הפרעות נשימה, יש להם הפרעות שינה, יש להם הפרעות קצב בלב, שימו לב. אבל שימו לב על ההשפעות של הדבר הזה, ויש איזו נקודה שזה ממש, תשימו לב, מה שקורה, המחשבה מעלה אנרגיות שמנתקת אותנו מהמציאות, אוקיי? תשימו לב, יש מציאות מסוימת, והיא בעצם מעלה מציאות מקבילה, ובואו נבדוק איפה המציאות האמיתית, כן? שים לב במקום הזה, כן? שימו לב לטרמינולוגיה של המחשבה, היא מצפה היא מקווה יכול להיות מה קורה באותו רגע, כן? יש ציפייה למשהו, ויש איזושהי השתדלות מאוד, שימו לב, כבר מופעל כוח, הגוף עובד על קלות, והמחשבה מעלה כוח, היא מעלה איזשהו מקום שקודם כל הוא חסר אמונה, זה יחידה שחסרה במחשבה, מסתכלים על זה עכשיו גם טכנית, בפנים, זה יחידה שחסרה במחשבה, החלק של האמונה, וגם אין שם כוונה, כוונה זה כיוון, בסדר? אנחנו מעלים איזושהי אנרגיה פנימית, יש כוונה, היא הרבה פעמים לא לגמרי ברורה, אבל היא מאוד בטוחה, תשימו לב, זה אנרגיה אחרת, זה הרגשה אחרת מחרדה, יש שם משהו הרבה יותר יציב, הרבה יותר יודע, אפילו שלא יודעים את הפרטים, אבל הולכים קדימה, אוקיי? ואני בכוונה מעלה לכם את זה פה במקביל, כי הדברים עולים במקביל. יש לי הרגשה גם כזאת וגם כזאת. אני מרגיש גם ככה וגם ככה, אוקיי? תשימו לב לנקודה הזאת.
עכשיו, בואו נשים לב מה קורה בתוך הציפייה. קודם כל אני מצפה למשהו, אני כבר נכנס לדריכות, בסדר? נכנס לדריכות, אני מצפה שמשהו יקרה, אבל אני מצפה למשהו בעתיד. כרגע, ברמת הרגע, שום דבר מהציפייה הזאת לא קורה, כן? שים לב לנקודה הזאת. למה? כי יש ציפייה, יש המתנה, וזה גם חלק של חסימה. שימו לב, ברגע שיש ציפייה למשהו, יש איזושהי המתנה בנקודה הזאת, ונשים לב שאנחנו מצפים למשהו, והוא לא קורה, או שהוא קורה מעבר לציפייה שלנו, זה יכול להיות שגם קרה משהו הרבה מעבר למה שאנחנו מצפים, אנחנו גם בהלם, בסדר? שימו לב לנקודה הזאת. או שאנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו מצפים לו, או מה שהמחשבה מצפה לו, נשים לב מה קורה בנקודה הזאת. יש אכזבה מאוד גדולה, ואז יש ירידה, ועוד פעם, יש חוסר אמונה, כן? תשימו לב, אין שם איזה משהו בסיסי, אמונתי, זורם בתוך המקום הזה, כן? תשים לב לזרימה, ואנחנו עובדים על רגשות, חשוב שאנחנו נזהה את זה כל הזמן, אנחנו עובדים על רגשות, אנחנו צריכים לזהות את הדברים דרך הרגשות, וכל הזמן לבדוק את הנקודה הזאת, ואני יודע שזה הרגשות לא נעימות, זה הרגשות לא נעימות בכלל, וזו תחושה לפעמים מקפיאה, אבל תוך כדי זה אנחנו נזהה את הנקודות ואת המרווחים שקיימים בפנים, אוקיי? איפה החלק של הנתק? אפילו שמרגישים איזו הרגשה של חרדה, של פחד, של לחץ, אוקיי? אבל אנחנו כבר יודעים, אנחנו לא נמצאים במקום. מה שחשוב לדעת, להשתמש בתוך המקום הזה, באותה נקודה הזאת, במקום שזורם, אוקיי? יש עדיין נקודה, ועל זה אני מדבר. זו נקודה שהיא לא מושפעת מכלום, ואנחנו נוכל להרגיש את זה. וזה בדיוק הנשימה והרגע הזה. זה החלק הטבעי המקורי של הגוף. והיא לא מושפעת מתוך החרדה הזאת, כן? יש איזה משהו שיושב במעטפת, אם אנחנו מסתכלים על מבנה הגוף, ואני אחזור על זה, בסדר? יש לנו את ההשראה בפנים, שהיא התודעה, והיא מייצרת השראה, ועל זה החלק שיצר את הגוף הפיזי, זה החלק שיצר את מערכת הנפש, מערכת המחשבה, כן? ואת מערכת המוח, אוקיי? ועוד כל מיני חלקים פריפריאליים שמניעים את הגוף שלנו, כן? אבל תשימו לב מאיפה המקור. המקור הזה, ושווה כל פעם שתבדקו את הנקודה הזאת. אתם נושמים ואתם מרגישים חופש. אתם מרגישים מקום שהוא לא תלוי בכלום. אתם מרגישים מקום שמאוד פרודוקטיבי ומאוד פרקטי והוא מאוד זז. ואתם שמים לב גם על המקום הזה של הקלות. ואתם לא צריכים עכשיו להפעיל כוח בכלל בזרימה, ביצירה שלכם, בהתנהלות עצמה, קדימה, כן? יש חופש, אוקיי? זה נקודה שמאוד חשוב להעלות, כי המחשבה פה מתכחשת למציאות, ואתם יכולים לראות למה, כי היא עסוקה עכשיו בדחיסות של החומר, ולעבוד עם חומר שהוא דחוס, כשאני אומר חומר זה יכול להיות מערכת יחסים, זה יכול להיות כל דבר שאנחנו עושים במשך היום, כן? תשימו לב לנקודה הזאת, כן? והמחשבה מרוכזת עכשיו רק בכוח. אם יש כוח, צריך להפעיל עוד יותר כוח. ופה קורה משהו מקביל שעובד. אנחנו עובדים על המקום של הקלות. אנחנו מזהים את הקלות ואנחנו עובדים במקום הקל. וזה חשוב לדעת את הנקודה הזאת, כי אנחנו צריכים לעבוד עכשיו הפוך מהמחשבה. מה שאנחנו עושים, אנחנו מתחברים לשקט. אוקיי? בדרך השקט הזה, המקור של החרדה יורד. למה? כי בתוך השקט הזה קיים גם אינפורמציה, זה לא שקט דממה שהמחשבה מתארת, זה שקט שקיים, אוקיי? עכשיו תשימו לב שבתוך השקט הזה יש התקיימות, קיום והתקיימות, כן? של משהו שזז. זה רק להיות שם בתוך זה ולהרגיש את התנועה, אבל תרגישו את הנקודה הזאת, זה הנקודה הכי חשובה, וזה השקט שקיים בתוך האנרגיה
של הגוף, שזה בעצם מתחיל, הכל מתחיל מהמקום הזה, כן? הכל מתחיל מהשקט, הכל נפתח מהשקט. תשימו לב שיש לכם לחץ, אתם קודם כל אומרים, רגע, תעצור, רגע. מה זה הרגע הזה? זה בדיוק הרגע הזה של השקט. אנחנו מחפשים את השקט הזה כל הזמן, אבל הוא קיים. הוא קיים והוא מתקיים בתוך הזרימה של הגוף שלנו. ואנחנו צריכים לזהות את זה גם במצבי לחץ. כי אנחנו נמצאים במצבי לחץ ובוויברציות כל הזמן, בכל מיני רמות של לחץ, בכל מיני סוגים של לחץ, ושווה כל הזמן לזהות את המקום השקט הזה, ולזהות את הפרודוקציה של היכולת, של הזרימה, של הטבעיות, ובואו נשים לב שהחלק הזה מייצר תקשורת הרבה יותר נכונה, הרבה יותר הרמונית בתוך הגוף. אנחנו עובדים פה על תוצאות, בסדר? אנחנו מרגישים שקורה משהו, וזה החלק שבונה את האמונה. שימו לב שאנחנו מדברים על הנקודה הזאת, אתם יכולים להרגיש שהשקט הזה מייצר הרמוניה, מייצר חיבור, מייצר תקשורת באופן אחר, בפנים, בינינו לבין עצמנו, ובינינו החוצה, כן? נוצרים תקשורות אחרות. בתוך השקט הזה יש את היכולת לדעת, וליצור תקשורת הרבה יותר רחבה, הרבה יותר פתוחה, כן? ממקום של פתיחות, של אהבה, של שמחה, של משהו שאני יודע שהוא מאוד מאוד ברור לי, כן? ואז שוב, אנחנו מדברים היום על חרדה, כן? שימו לב איפה אנחנו מקבלים את הבהירות, בדיוק במקום הזה. עכשיו יש פה חלק מנטלי מאוד חשוב לדעת, המחשבה מייצרת איזושהי אגרסיביות, איזשהו כוח, ואנחנו צריכים לעשות פה פעולה הפוכה. במקום להפעיל כוח, אנחנו צריכים לנשום רגע, נשימה של רגע, ולהתחיל לזהות. זה מתחיל להגיע בשלב שלב, אוקיי? אבל אתם תוכלו להרגיש קודם כל את המרווח. פיזית, אתם תוכלו להרגיש את המרווח הזה. ותשימו לב שאנחנו נוגעים בזה, ואנחנו מרווחים את הנקודה הזאת, אנחנו מרגישים הרבה יותר נוכחים, הרבה יותר כאן, ואז אנחנו מזהים את הרגע, וזה המציאות עצמה, אוקיי? המציאות, המציאה שלנו, היכולת שלנו להיות, לחוות, להיות כאן, אוקיי? עכשיו תשימו לב שאת כל האינפורמציה שאתם צריכים, היא נמצאת כאן. אנחנו כל הזמן עובדים על המקום הזה, כן? עובדים על זה מהמקום של ההרגשה, של החוויה, לבדוק, להרגיש את הנקודה הזאת, ולהעלות את זה כל הזמן למודע, אוקיי? כי אנחנו ברגע אחד ממש יכולים להתנתק מתוך המקום הזה של הגוף. עכשיו, זה משולש מסוכן, כי ברגע שמתנתקים מהגוף הוא מפסיק לזרום באופן נכון, וכמה שמתנתקים ממנו יותר, ואני ראיתי את הספקטרום הזה של הרגשות, מהחלק של החשש, כן, דאגה, פחד, חרדה, ואחרי זה יש תסכול, שזה עוד חלק שקיים, כן? כל חלק כזה מנתק את הזרימה, אוקיי? המחשבה מתחילה לעלות כוח. אתה עייף, אין מצב שאתה נח עכשיו, אתה ממשיך לעבוד, אוקיי? אתה רעב, אתה יכול לדלג רגע על האוכל, ואני רואה את זה ברמה היומיומית, על כמה דברים אנשים מדלגים בחיים שלהם, הדברים הכי בסיסיים. שימו לב, זה הכל מגיע מתוך החלק של ההבנה המחשבתית, כן? המקום הזה, כן? והנקודה של הסיפוק המיידי, של עכשיו, של הרגע. שימו לב שגם בחרדה יש משהו של סיפוק מיידי. רק תרגיע אותי רגע, אוקיי? לא מסתכל על זה שהחרדה תרד עכשיו ב-100%, אלא שהיא תרד ב-50%, ב-60%, ב-40%, אבל לא תרד לגמרי. עדיין יש שם איזשהו מקום שהיא תחזיק. ברגע שאנחנו מתחברים לזרימה של הגוף, אנחנו יודעים את המקום הזה, את המקום הטבעי שלנו, שאנחנו חיים בסיפוק מתמשך, בהספקה מתמשכת, אוקיי? ונשים לב לגישה. המחשבה כל הזמן מחפשת מבחוץ את מה שכבר קיים בפנים, אוקיי? ואז אין התמלאות, כל הזמן יש משהו. יש לי חרדה, אני אקח כדור, אני אקח כזה, אני אקח כזה, אין לי שום דבר, אני אגיד שום דבר. אבל בואו נסתכל רגע שיש התמלאות פנימית. המלאות הפנימית כל הזמן זה השקט. ברגע שאנחנו מתחברים לשקט, אנחנו מרגישים גם מלאות. המלאות הזאת זאת אינפורמציה.
שימו לב שברגע שיש את המלאות הזאת, המחשבה נרגעת. אנחנו מרגישים את זה, המחשבה נרגעת, זה ממש, תרגישו את זה, את הנקודה הזאת. המחשבה מקבלת תוכן, מקבלת התכנות של משהו מאוד קיים, מאוד ברור, אוקיי? ואז תשימו לב שכל האנרגיה הזאת משנה. אוקיי, אבל תשימו לב שזה נקודה שקיימת גם שהמעטפת שלנו נמצאת בלחץ, אוקיי? גם שהיא נמצאת בחרדה מאוד גבוהה, גם שאנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד מקובץ, אבל עדיין יש שם נקודה שהיא לא מושפעת מהחרדה הזאת, אוקיי? אנחנו מסתכלים על הכל, אני מסתכל על הכל עכשיו בפרספקטיבה מאוד פתוחה. יש שם את הנקודה הזאת, ההגעה לנקודה הזאת זה הנשימה הראשונה, ואנחנו נפגשים במקום הזה, אוקיי? להרגיש את זה. עכשיו, זה בדיוק המקום שאנחנו לא מפעילים כוח, אנחנו מפעילים את הרכות. כל הגוף הזה עובד על קלות, עובד על זרימה. שימו לב על הפעימות, שימו לב על התנועה הפנימית. זה עובדה קיימת. זו עובדה קיימת כי הגוף הזה עובד באופן אחר לגמרי מהמחשבה. שימו לב שגם התקשורת שלנו בחוץ, ואני רוצה רגע להעלות את הנקודה הזאת. איך אנחנו עובדים? התקשורת שלנו, זה התקשורת עם הגוף הפנימי, וברגע שאנחנו מחוברים לגוף, אנחנו גם בתקשורת אחרת החוצה, כן? קוראים לזה כל מיני מילים של תקשור, אבל זה לא תקשור, זה תקשורת. יש לנו דעת, יש לנו ידיעה, ואנחנו עובדים מתוך הידיעה הזאת, אנחנו מונעים מתוך הידיעה הזאת, מרגישים את הוויברציות בתוך הגוף שלנו מהתודעה הזאת. כשאנחנו בתוך תודעה, אנחנו יכולים לדעת, יכולים להרגיש שאנחנו בטוחים, או יכולים להרגיש שאנחנו לא בטוחים. בסדר? תשימו לב איפה אנחנו נמצאים. יש לנו אפשרות לחיות בביטחון כל הזמן. אנחנו יכולים לתקן, להגיע לכל מיני מורכבויות, אבל אנחנו נהיה בטוחים בלטפל בזה. שימו לב שהמחשבה מייצרת עצירה. כל הזמן היא מייצרת עצירה בטיפול בדברים, ואנחנו שוב, אנחנו לא שופטים את זה. הסיבה היא לא יודעת לגעת בזה, אוקיי? היא לא מכירה את ההתנהלות עם החומר. שימו לב. ואז יש כל מיני סימפטומים שנקראים דחיינות, עצירה, פחד, אוקיי? כל מיני כאלה. הפרעות שינה, זה דברים הכי בסיסיים שקורים בגוף שלנו, כן? ברגע שהגוף מחובר, הוא זורם. שימו לב לפשטות. המחשבה מתכחשת לפשטות, היא מתכחשת ליכולת של הדברים לעבוד באופן פשוט. וזה העבודה, זה כל הזמן לעלות למודעות עכשיו, לידיעה שמה שקורה עכשיו זה הרגע, זה הרגע הזה. וברגע שאתם תראו את הרגע הזה, תרגישו את הרגע הזה. בחוויה שלכם אתם תרגישו גם שהגוף שלכם עובד על רגע. שימו לב, המחשבה ברגע שהיא עוברת את רמת השנייה, היא נעלמת. היא יכולה להכיל עד שנייה, אוקיי? שגם זה מתחיל להיות שם משהו לא מדויק, כן? שימו לב, ואני מחזיר אתכם רגע להבנה עם הזמן שעון, כדי שנוכל לקבל איזושהי פרספקטיבה על העניין הזה של הרגע, אוקיי? על הקיימות שלנו, מאיפה אנחנו מתקיימים, מה מקיים אותנו בחיים שלנו, כן? יש שעה, יש דקה, יש שנייה, ויש רגע. רגע כבר לא קיים בשעון. אבל כל הגוף שלנו, כל החיים שלנו, הכל עובד על רגעים. שימו לב. שהרגעים האלה הם פשוט כל הזמן קיימים, הם כל הזמן מקיימים, כל הזמן עובדים על הדבר הזה. עכשיו, לא רק הגוף שלנו עובד ככה, כל היקום עובד על המקום הזה של הרגע. הרגע הזה זה משהו שהוא לא מוגדר. יש לו איזשהו מרווח מאוד פתוח, כן? הוא לא מוגדר. לא בכמות ולא בזמן, כן? וזה המקור שלנו, אוקיי? אז שימו לב, גם הטבע עובד ככה, גם הזרימה של האור עובדת ככה, כן? הגדירו את זה באיזושהי מהירות מסוימת, כן? אבל אנחנו עובדים על הזרימה הזאת, כן? כל הזמן. ואנחנו חייבים להרגיש את הנקודה הזאת, את האמת. אנחנו כל הזמן שואפים לאמת. עכשיו, איך נגיע לאמת הזאת, כן? מה זה המציאות? ויש לנו את רמת הרגשות שלנו.
אנחנו צריכים להתחיל לזהות את הדברים, ואנחנו הרבה פעמים מזהים את זה אינטואיטיבית. שימו לב שאינטואיציה מופיעה ברגש. שימו לב, היה לי איזו תחושת בטן, היה לי איזושהי הרגשה פנימית, כן? שנוכל לזהות איפה אנחנו יודעים ואיפה אנחנו פחות יודעים, ואיפה אנחנו מחוסרי הבנה ואיפה אנחנו חושבים, ואז יש חוסר הבנה, כן? אבל אתם יכולים להרגיש את זה ברגשות, שיש רגש מיוצב, רגש בטוח, אני גם יותר בפוקוס, יש יותר שקט בראש, כן? נשים לב, יש את הגוף ויש את הראש, שני חלקים. אנחנו יודעים כבר שמה שמניע את הראש זה מפה, אנחנו מחוברים, קודם כל הגוף. שימו לב שגם כשיש איזושהי הרגשה של חרדה או של פחד, קודם כל לתת תשומת לב לגוף, לעשות הפרדה, להרגיש את הגוף, אוקיי? אתם קודם כל תרגישו את הגוף, ושתנשמו לגוף אתם תרגישו אותו, ואז הגוף יוביל את הראש ולא הפוך. אנחנו כל הזמן נוטים לחשוב שהראש מוביל את הגוף. למה? כי ההבנה שהמחשבה מניעה את הדברים, כן? שההיגיון מניע את הדברים. אבל תשימו לב, וזה עבודה בשבילכם הביתה, כן? או בכלל, לקחת את זה לחיים. תשימו לב על מה חשבתם ומה קרה, בכלל במשך היום שלכם. תעשו רשימה כזאת, כן? חשבתי ככה, תעלו את המחשבות, ובסוף היום תראו את התוצאות של מה שקרה, כן? שימו לב שאנחנו מניעים עכשיו משהו, אנחנו עושים משהו, מתוך המקום הפנימי שלנו, הוא מקום שהוא בלתי תלוי, אנחנו לא תלויים בכלום. המחשבה מייצרת הרבה מאוד תלות, היא מאוד תלויה בחומר. אם עכשיו הוא יזוז, אני אקבל עכשיו איזשהו זעזוע, כן? יש הזדהות של החומר, אני מאוד מזוהה, כל דבר שזז, הכל מזיז אותי. ברגע שאני מחובר פנימה, אני יודע שאני יכול לנהל את החומר, אני יכול להרחיב אותו, אני יכול לעשות לו גבולות, כן? שימו לב, בכל דבר, בחיים, כן? אבל זה מהרגע שאני יודע, מהרגע שאני מחובר פנימה, אוקיי? זה לעבוד, להרגיש את הרגע, להרגיש את הרגע, ותשימו לב על הפרודוקציה שלו, על הנוכחות, על כמה אתם ערים, על כמה אתם מתקשרים עם עצמכם, מקשרים את עצמכם, מייצרים תקשורת שהיא הכי נכונה לכם, שאתם מבטאים את הצורך שלכם, בדברים הכי בסיסיים, אוקיי? נשים לב שהמחשבה כל הזמן עושה איזושהי דחיינות, כן? היא מפחדת מהפירוק, אז היא מייצרת דחיינות, כן? אז בואו נשים לב, יש שעתה, גם שחושבים, ברגע שחושבים, התנועה נעצרת, שימו לב, תן לי לחשוב על זה, אוקיי? ותן לי לחשוב על זה, אני לא הבנתי באמת ברמה הפנימית שלי, אוקיי? ואז אני הולך לחשוב על משהו. אני הולך לחשוב על משהו, אז רגע, עצור, אני חושב, אני לא עובד באותו רגע, לא עושה משהו, אוקיי? קוראים דברים אחרים, יש השפעות, הרבה מאוד השפעות על הגוף, כן? יש לחץ, אני מתחיל לחשוב, אז יש כל מיני מחשבות שעולים, כן? וגם את זה אני רוצה פחות להגדיר, אבל שתרגישו את זה בסימפטומים, כן? התכנויות, איזה התכנות יש אם יצא לי ככה, אם אני אעשה ככה, אוקיי? וזה הכל חלקים של הימורים, זה חלקים שהם לא מדויקים, כן? הם פרשנויות, ואז לפי הפרשנויות האלה, הדברים נעשים, אוקיי? מהמקום של המחשבה. ברגע שאנחנו מחוברים, תשימו לב לתנועה. אני ממש יודע מה אני עושה, ואני לא מבין את זה לגמרי ברמה הבנתית, אבל אני יודע בדיוק מה אני עושה. תשימו לב, וזה חשוב להעלות את הערנות הזאת גם לדברים האוטומטיים שאנחנו עושים במשך החיים שלנו, כן? הרבה מהחיים שלנו בנויים על אוטומציות, כן? על דברים של הרגלים, ואנחנו לא שמים לב שאנחנו עושים דברים מופלאים בכלל, אנחנו לא שמים לב אליהם, כן? המחשבה לא נמצאת באירועים האלה, אוקיי? ואני יכול לתת לכם דוגמה, כן? הגיע אליי מישהו שהוא איש ציבור מאוד ידוע, הוא באמת פועל למען הציבור כל הזמן, ביום אחד הוא מתקשר אליי, והוא אומר לי, אני לא יכול לצאת מהבית, אני לא יכול לדבר עם אנשים, הטלפון, ניתקתי אותו, אני סגור בתוך עצמי, אני מת מפחד, אוקיי? עכשיו, תשימו לב מה קרה, אנחנו מנתחים את הנקודה הזאת, וזה סימפטום, כן? זה משהו שהיה בתהליך שלו,
בתוך המקום הזה, של פתאום קרה משהו קרה לו, בתוך הנקודה הזאת. אבל באותו רגע הוא גם אמר, אין לי כלום, אני לא שווה כלום, כן? זה בן אדם שפעל במשך 30 שנה ועזר לכל כך הרבה אנשים, כן? המחשבה יצרה איזושהי שכחה לגמרי, מחקה לו את כל האירועים של מה שהוא עשה. שימו לב על החלק של הפחד מההרס, אבל היא בעצמה מייצרת הרס, אוקיי? הוא התחיל לקבל חום גבוה, כן? תשימו לב, הגוף עצמו קורא לו כל מיני סימפטומים, כן? חום גבוה, מנוטרל, אין לו כוח, אין לו אנרגיה לעבוד מהמקום של התודעה שלו. אני בשלב התחלתי להזכיר לו, פנימית, זה לא רק בהבנה, אלא התחלתי להעלות למודעות שלו, מהתודעה שלו, את החזרתיות שלו. הוא התחיל לחזור, שלב, אוקיי? אבל הזכרתי לו יותר ביכולת הפנימית שלו, פחות באירועים שהוא עשה. וברגע שהזכרתי לו את הרגע, הוא התחיל ליצור היזכרות, כן? של המקור. ואז האנרגיה שלו התרחבה, התפתחה. זה לקח, כן? זה לקח בערך שבוע עד שהוא התחיל להתאושש, כן? אבל תבינו באיזה מצב הוא היה. הוא פשוט, המחשבה לקחה אותו לאוברדואינג, אני אפרק את זה רגע, בסדר? לאוברדואינג, אני עושה ואני עושה ואני עושה ואני עושה, ואני באיזשהו מקום מרגיש שאני עברתי את הגבולות שלי, אני עברתי את הגבול של מה שאני יכול. שימו לב, זה נקודה של מחשבה, אוקיי? אז קודם כל, תזכירו לעצמכם, בסדר? שימו לב שברגע שהוא חזר לעצמו, האנרגיה שלו חזרה. החום ירד, הוא עלה קצת במשקל אפילו, כן? הוא התחיל להרגיש יותר בריא, יותר זז, כן? אחרי זה יש את השיקום של החלק הפיזי, כן? תשימו לב איזה הרס נגרם רק מאיזשהו מחשבה, כן? הוא פשוט הגיע למצב של תשישות בנקודה הזאת. אז קודם כל, שווה קודם כל לשים ערנות לגוף שלנו, להרגשה שלנו, איפה הגבול שלנו, איפה הגבול של הגוף, לקבל את זה שהגוף עייף, שהגוף רעב, שהגוף צריך, כן? יש לי צורך עכשיו לעשות משהו, כן? צורך פנימי, לעשות משהו, ללכת, לבנות משהו, ליצור משהו, ליצור תקשורת עם משהו. שימו לב, זה צורך פנימי שגם מתדלק את הגוף, כן? לשים לב לצרכים, כן? המחשבה כל הזמן שמה על זה תנאי. אם תעשה ככה, זה יקרה ככה, כן? מתוך זה שאתם מתחברים לעצמכם ולמקום הפנימי ולאנרגיה הפנימית, ותשימו לב שזה פשוט. זה לקחת נשימה ולהיכנס פנימה. אתם מחוברים לידיעה שזה מה שאני צריך לעשות, ואני עושה את זה ממקום פתוח, רך וקל בנקודה הזאת, אוקיי? אז זה חשוב לזהות את הנקודה הזאת, כי אתם חוזרים כל הזמן למקור, כל הזמן למקור שלכם, ליסוד שלכם, וזה החלק של היסוד, ואני קורא לזה היסוד הבסיסי. זה היסוד הבסיסי שלנו, לעבוד ממנו, להתחבר למקום הזה, למקום של הרגע, של ההתחברות הזאת, אוקיי? ואני חוזר לכותרת שלנו, כן? על השקט שבתוך החרדה. החרדה מופיעה במעטפת של הגוף, כן? כשאני אומר המעטפת זה כל החלק הפיזי של הגוף, אנחנו יכולים להרגיש את זה בכל מיני חלקים, כן? עכשיו תשימו לב, גם בנקודה הזאת יש איזה חלק פנימי שהוא שקט, בסדר? וזה הנקודה. ומתוך החלק הפנימי הזה לתת לו לחזור. ברגע שאתם תרגישו אותו, אתם גם תזכרו שיש אפשרות להרחיב אותו. ואני נותן פה כלים, ממש להרגיש את זה, כי אנחנו חווים הרבה מאוד מיני חרדות, מיני פחדים במשך היום. יש כל מיני גירויים מבחוץ גם שקורים. אנחנו כל הזמן מקבלים ויברציות מכל מיני מקומות. אוקיי? כל פעם, אתם יכולים להרגיש גם, כן? גם שיש פחד, אתם יודעים לאן לגשת. אתם לא נשארים רק עם הפחד הזה. כן? הפחד מגיע הרבה פעמים מחוסר אינפורמציה. אני חושב בסדר? יכול להיות הדבר הכי מורכב, ברגע שאני יודע, אז הוא כבר לא מפחיד. אני יכול לטפל בו, כן? צורה כזאת או אחרת, וזה הנקודה. עכשיו תשימו לב,
הרבה פעמים נוצרות חרדות. יש כל מיני סוגים של חרדות. יש חרדה קיומית, חרדה כלכלית, יש חרדה אישית, חרדה זוגית, יש כל מיני סוגים של חרדות, אוקיי? מה יהיה אם? מה יהיה אם היא תעזוב אותי? מה יהיה אם לא יהיה לי כסף? מה יהיה אם היא תגיד לי ככה, אוקיי? אז בואו נשים את זה רגע בנקודה הזאת, ולהתחבר שוב, קודם כל תהיו מחוברים לאמת הפנימית שלכם. כי המחשבה תעשה הכל כדי לרצות משהו, או להיות תלוי במשהו, בסדר? אנחנו יודעים שאנחנו לא מייצרים תלות, וברגע שאנחנו עובדים מהחיבור הפנימי, יש אהבה, יש חמלה, יש שמחה, יש יכולת ליצור. שימו לב כל המילים שאני אומר פה, זה לא איזושהי כותרת, זה הרגשות שמייצרות איזון, מייצרות הרמוניה. שימו לב שוב, כשאתם נכנסים פנימה, אתם מרגישים משהו שהוא שלם. למה? כי יש שם מלאות, יש שם שלמות. ותרגישו את זה, זה הרבה פעמים אתם מרגישים את זה לרגע וזה נעלם. אבל זה לא נעלם, פשוט המחשבה משתלטת, אוקיי? עכשיו לשים לב שאתם גם לא נלחמים עם המחשבה, אתם נותנים לה עכשיו אינפורמציה, בסדר? זה לטפל בה, אתם לא כועסים עליה, היא עושה את זה ממקום מאוד מאוד מוגבל, בסדר? אז לתת לה את היכולת, את המקום הזה של להירגע, אוקיי? ואז התהליך ממשיך. אנחנו מדברים כאן על תהליכי היצירה. עכשיו עוד כלי שחשוב לקבל, זה אם עכשיו דואגים ממה הולך להיות, ובואו ניקח דוגמה על משהו שנקרא, נגיד דוגמה, חרדה כלכלית, אוקיי? מה יהיה בעוד 10 ימים? אז בואו נבדוק שאנחנו לוקחים את האנרגיה הזאת של העתיד, ואנחנו מובילים אותה להווה, להוויה, ואנחנו מביאים אותה לפה, לעכשיו. כי מה שקורה, ואני אראה לכם בדיוק מה קורה. הפחד מהכאב דוחק את זה, כן? אני מתעלם עכשיו ממשהו, מהכאב, מהמקום הזה, כן? עכשיו, יכול להיות שהדבר הזה בכלל לא כואב, אבל אנחנו רואים נקודה שהמחשבה מתכחשת, והיא מייצרת את ההתכחשות הזאת בדחיינות, או באיזשהו עמעום של רגש, או ביהיה בסדר, אבל הרגש לא מתעמם לגמרי. יש עדיין חוסר ביטחון במה יהיה, ואז נוצר פחד לאורך תקופה, עד שמגיעים לנקודה. שימו לב, זה פחד וזה חרדה, זה כל הספקטרום הזה, כן? מטייל שם. ושוב, זה מתחיל מאיזשהו חשש, דאגה, פחד, חרדה, כן? כמה שזה יותר מתקרב לשם. תתחילו, אפילו אתם לא הולכים לעשות את הכל הרגע, ואתם מתחילים לגוע בזה, קודם כל אתם רואים את זה, ואתם מקבלים ידיעה מה לעשות עם זה, אתם נוגעים בזה עכשיו, אתם מתחילים לגוע בזה עכשיו, כן? אם זה איזשהו עניין כלכלי, ואתם מחוברים לעצמכם עכשיו, ואתם נושמים, אתם מתחילים לקבל רעיון מה לעשות עכשיו, לא מחר, ולא בעוד דקה, עכשיו, אוקיי? ותשימו לב שזה מקום פתוח, הוא לא לחוץ, הוא לא מלחיץ, אנחנו מתחברים לרגע הזה שהוא לא מוגבל, שום דבר לא מגביל אתכם, אין לכם שום תנאי, כן? וברגע שאין לכם תנאי אתם חופשיים לעשייה, אוקיי? זה משהו שמאוד חשוב, וזה כלי עבודה, אוקיי? לקחת, לבדוק, לעבוד על הנקודה הזאת, ולתת לדברים לזרום מבפנים, אוקיי? ברגע שאתם כבר מתחילים לטפל בזה, גם החרדה יורדת. שימו לב בנקודה הזאת. אבל אתם מטפלים בזה שוב, מתוך המקום הפנימי שלכם, מתוך היכולת שלכם לזהות את השקט הפנימי. וזה השקט עכשיו שנמצא והוא מופיע מבפנים, כן? ובחוץ יש הרבה רעש. בואו נשים לב, יש הרבה רעש בחוץ. כל מיני גירויים ויש כל מיני דברים שקורים, והרבה מאוד דברים קורים. אבל הטיפול בו הוא בדיוק מהמקום של השקט. זה הבסיס, זה המקור, זה היסוד שלכם. שם אתם מרגישים הכי בבית, שם אתם מרגישים הכי בטוחים, שם נמצאים כל הכלים שלכם באמת לעשות, לפתח, לפתוח את היכולת שלכם. אוקיי? שאלות? יש למישהו?
אוקיי, בסדר גמור. אז כל מי שרוצה לשאול אותי שאלות, יכול... רגע, לי יש, אפשר? כן, בטח. היי, רציתי לשאול על שתי שאלות. דבר ראשון, איך היית מסביר את העובדה שדברים מסוימים גורמים ליותר חרדות מבחינת כאילו אוכל ושתייה? למשל קפה. אם נגיד שתיתי קפה חזק בבוקר, זה לא קורה תמיד, אבל זה קורה לפעמים, מהמם. אז כל היום פשוט לחצים בחזה, ואחרי זה בלילה, כאילו 12 שעות אחרי זה, שינה גרועה. איך היית מסביר את זה? אוקיי, אז קודם כל תודה רבה על השאלה. יש פה שני דברים. אחד, זה הגישה למה אני הולכת לשתות קפה, כן? אני הולכת לשתות קפה כדי להירגע, או שאני הולכת לשתות קפה כדי להתעורר, כן? זה החלק הזה, זה הגישה הזאתי. מאיפה אני ניגש לזה? זה אחד, זה מה שצריך לבדוק. ויש עוד משהו שגם הגוף שלנו והביולוגיה שלנו, יש לה צרכים, כן? ולכל גוף יש את הצורך שלו. ולפעמים יש מזון מסוים שלא מתאים לגוף, כן? אבל מה שקורה לדעתי, זה הרבה פעמים המקום הזה של הניסיון להרגיע משהו, אבל אנחנו בעצם מלחיצים אותו, אוקיי? זה חלק מהנקודה, כן? חושבים שעכשיו יש משהו שירגיע, אוקיי? אבל הוא לא בדיוק מרגיע. הוא מכניס את הדבר הזה לדחיסות. והדחיסות הזאת היא, בשלב הראשון, היא עושה איזושהי הרגעה, אבל אז מתחיל לחץ, כי יש דחיסות בגוף, אוקיי? הגוף שלנו עובד על מרווחים, בסדר? אז צריכים לשים לב קודם כל באיזה מקום אנחנו שותים את הקפה, או מסתכלים על דברים, או בכלל אוכלים, כן? עכשיו, יש עוד דבר שחשוב לדעת, יש את מה שהראש מבקש, ויש את מה שהגוף מבקש. ואני העליתי את זה פה, שבאמת לכוון את הראש מהגוף, ולא בסדר? הרבה פעמים אנשים שבעים, הראש אומר אני רעב, והגוף בעצם שבע. אני מציע פה גם לקחת את זה למקום הזה, להרגיש את הגוף. אם הגוף באמת צריך עכשיו את הקפה, אפשר להכין גם קפה, ולראות, לטעום אותו, להרגיש אותו, איך הקפה נכנס פנימה, האם הגוף באמת צריך אותו, כן? זה בשלב הראשון. אבל זה באמת לתת תשומת לב לגוף ולראות מה הגוף צריך. וזה חלק גם חשוב לדעת, זה לשחרר את האוטומציה. הרבה פעמים אנחנו עושים דברים אוטומטיים שאנחנו לא מרגישים טוב מהם, אנחנו לא מודעים לזה. אבל כל פעם מחדש, אנחנו צריכים להרגיש את זה מחדש, את הנקודה הזאת. האם היום לגוף שלי מתאים לאכול את מה שאכלתי אתמול, או מה ששתיתי אתמול? האם בא לי עכשיו ברגע הזה, וזה בדיוק הנקודה של החיבור, לעכשיו, לנשימה, להרגשה, לגוף. זה עונה לך יותר על השאלה שלך? כן, קצת, כן. כי זה לא קורה לי תמיד, אבל זה קורה לי לפעמים, ושמתי לב שנגיד, במיוחד אם יש לי איזה מבחן, אז ואם אני אשתה בבוקר, אז אני אפילו יותר לחוצה במבחן. מהמם. אז התחלתי לא לשתות קפה לפני מבחנים, כן. אה, הפסקתי עם זה, כי זה כאילו מגביר לי את החרדות, זה מה שהרגשתי. ויש לי עוד שאלה, יש לי לפעמים התקפי חרדה, במיוחד בימים של אחרי שאני נגיד יוצאת עם חברים ואני שותה אלכוהול, אז יום אחרי זה לפעמים יש התקפי חרדה שנובעים מזה שנגיד אני לא אכלתי כי יש לי בחילה או משהו ולא בא לי לאכול, אז יש התקפי חרדה מוזרים כאלה שממש כל הגוף שלי נהיה נאמב, ממש אני לא יכולה להזיז את הגוף, עד ש... עד שמביאים לי משהו עם סוכר זול כזה, כמו קולה או סוכריה או משהו כזה. מהמם. זה משהו ממש ממש מוזר, וזה קורה לי רק, נגיד, אחרי שאני שותה אלכוהול, וזה גם משהו ממש מוזר. יש לך מושג מה זה יכול להיות? אחד, יש פה כמה דברים, אבל את יודעת, אני יכול לענות לך על זה בפורום פרטי בחלק מסוים, אוקיי. ובחלק אחד אני כן יכול לענות לך. אה, תקשיבי, גם כשהגוף מקבל משהו שלא מתאים לו, הוא נכנס לוויברציה אחרת. שימי לב, הגוף עובד כל הזמן על ויברציות, על רגשות, אנחנו כל הזמן מרגישים משהו, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שכל הזמן, שימי לב, הרי המחשבה עובדת כל הזמן
על לחץ והרגעה, לחץ והרגעה, יש איזשהו מין מעגל כזה כל הזמן, כן? וזה הנקודה שאתה צריך לבדוק, מה באמת מרגיע, איפה אני באמת מחוברת לגוף שלי, בפנים, כן? מה הוא צריך עכשיו, כן? וזה הרבה, יש שם עוד כמה דברים, אבל אני אשמח לענות לך, אבל לא בפורום הזה. אוקיי. אם את רוצה, בשמחה, את יכולה להתקשר אליי ונשמח לעזור לך. סבבה, תודה. כיף. עוד מישהו? שאלה? אוקיי, אז בוא נעשה ככה, אני רוצה לעשות רגע סגיר למה שעשינו היום, להתחבר פנימה להרגשה, האמונה, זה דבר הכי חשוב. עכשיו, במה אנחנו מאמינים? אנחנו מאמינים בתוצאות, בסדר? אנחנו לא מאמינים באופן אבסטרקטי סתם, יש משהו שמייצר איזושהי יציבות פנימית, ואתם יכולים להרגיש את זה בתנועה, בסדר? אז קודם כל להאמין בנקודה הזאת, אנחנו עובדים ואז אנחנו מאמינים, והאמונה הולכת ומתרחבת מתוך הידיעה הפנימית. אז זה האמונה, להיכנס פנימה, וגם שעולה איזשהו רגש, לא לדחוק אותו, בסדר? לתת לו, להיות שם, ולתת לאנרגיה הפנימית שלכם לדבר איתו, להרגיע אותו, בסדר? זה העבודה שאנחנו עושים, זה איזונים, זה החלק של האיזון והמינון בפנים בגוף, וכדי שתוכלו להיזכר כל הזמן בעצמכם, זה שוב, זה להתחבר פנימה ולתעד, תתעדו אירועים, אל תפרשנו אותם, תתעדו אותם. הרבה מאוד דברים קורים והמחשבה מוחקת אותם, אוקיי? אז לקחת את זה למקום הזה, ותשומת לב גם למעברים שאנחנו עוברים מנוכחות למחשבה, בסדר? זה בסדר גם לעבור לשם, אבל לזכור ששקעתי, התעוררתי, בסדר? אנחנו יוצאים כל הפעם מאיזשהו חלום, בסדר? אנחנו חוזרים למציאות, אנחנו נזהה את המציאות הזאת, בסדר? אז תזכרו את זה שקודם כל זה אתם, ותתחברו, יש לכם את היסוד הבסיסי שלכם,